No. And Sean? שימו את זה פה, הרבנים ידעו מה השאר. רגע, הנה, הרסנו את זה. זהו. או, מצוין. טוב, אני שמח להגיע כאן למקום הקדוש הזה, וזה כבר נהיה מסורת של כל חג סוכות. אנחנו מגיעים להשתעשע ביחד איתכם בדברי תורה, ויש לנו שמחה גדולה להגיע לכאן, וגם כן לחזק ולהתחזק יחד איתכם בדברי תורה. תמיד אני מתחיל את השיעורים שלי בחול המועד עם דבריו הנפלאים של הפלא יועץ, רבי אליעזר פאפו, עליו השלום, היה גאון גדול, והוא כותב פשט על הפסוק, כי אקח מועד, אני מישרים אשפוט. הקדוש ברוך הוא נמצא בשמיים, והוא דן אותנו איש איש לפי מעשיו, והקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו ללמוד תורה. לכם דאגנו זתת כעת דורות, היה לי קשה להיפרד ממנה, ונתתי את התורה לעם ישראל, וציפיתי שעם ישראל יעסקו בה ולא יפרשו ממנה רגע אחד, כמו שחזל אומרים, הפורש מהתורה כפורש מהחיים. זו הפרשת שמות בדף י"ז. אז זו הכותב שמה שהיה מעשה עם רבי יוסי, שפעם אחת הלך בדרך וערער בדברי העולם הזה. תבינו איזה עבירה היה לו. ערער בדברי העולם הזה. ורדף אחריו נחש להקישו, ונפל רבי יוסי תוך כדי שהוא בורח מהנחש על החותם, ונזל דם מהחותם, ויצאה בת קול ואמרה לו, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד את כל עוונכם עליכם. משהו כזה, קצת קלקלתי את הפסוק, אבל זה הרעיון. שהקדוש ברוך הוא אומר שבגלל שאני כל כך אוהב אתכם, אני מקפיד אתכם על דברי תורה, כמה צריך להתעסק בדברי תורה. אז מה נעשה? אין אדם שינצל מהדין הקדוש של הקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה שאנחנו נעסוק בדברי תורה. והקדוש ברוך הוא אומר, כי אקח מועד, אני מישרים אשפוט. בוא נראה מה הם עושים בכל המועד. הבעל דבר השטן מקטרג עלינו שאנחנו לא כל כך עוסקים בתורה כמו שצריך. אנחנו שרים את זה יפה בליל שבת, כי הם חיינו ואורך ימינו. אבל אנחנו לא רואים שאנחנו באמת חיים כל הזמן על התורה, ואוכלים תורה, וישנים תורה, וקמים תורה. חזל אומרים פעמיים בש"ס, זה קצת שונה. כ"א סוכה י"ט במסכת עבודה זרה, שתי המקורות האלה, שיחת תלמידי חכמים צריכה לימוד, ומקור אחר, שיחת חולין של תלמידי חכמים צריכה לימוד. זאת אומרת שהוא כל המציאות שלו זה תורה. הוא אוכל תורה, יושן תורה, קם תורה, מדבר תורה, ולכן צריך מאוד לכבד תלמידי חכמים. חז"ל אומרים, כמה טיפשי אני בבלי ידי קמים גברי ספר תורה ולא קמים גברה רבה. לפני ספר תורה אתה קם ולפני תלמיד חכם אתה לא קם. הלא מי יודע תלמיד חכם כמה לילות הוא שם בלי שינה. כמה הוא מנע מהאוכל ושתייה מהפה שלו. יש חז"ל. דף קוף דלת, עמוד א' למעלה, תוספות במסכת כתובות. עד שמתפלל אדם שתיכנס תורה בתוך מאב, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך מאב. אז מי יודע אם אתה רואה תלמיד חכם שיש בו תורה, כמה מעדנים הוא מנע מהפה שלו. מאכלים, ערבים, כל מיני דברים מתוקים, כל מיני בשר, יין. גיטין דף עין עמוד א' באמצע, תני רבי חייא, סעודתך שהנאתך מרובה ממנה משוך ידך. אם אתה רוצה, אם אתה נהנה מהסעודה, אז תברח ממנה, ורק ככה גודלים בדברי תורה. זה הדרך היחידה לגדול בדברי תורה, שאדם מוסר נפשו עליה, כי חז"ל אומרים שלוש פעמים בש"ס. דף נ"ז מסכת גיטין, ס"ג מסכת ברכות, פ"ג מסכת שבת, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו באוהלה של תורה, ובדומה לו מצינו בסנהדרין. קי"ד עמוד א', הגמרא אומרת שם לא תימצא בארץ החיים, לא תמצא תורה במי שמחיה עצמו עליה, הולך, מטייל, אוכל, שותה, ככה לא זוכים לכתרה של תורה. הדרך היחידה לזכות לכתר של תורה זה על ידי עמל, על ידי מסירות נפש. כך היא דרכה של תורה, פרק ו', משנה ד' במסכת את האבות, כתוב שמה, האמת זה לא משנה, זה ברייתא. והברייתא בפרק ו' משנה ד' אומרת, ברייתא ד' כתוב שמה, כך היא דרכה של תורה. פת במלך תאכל, מים בבשורה תשתה, על הארץ תשאל, חיי צער תחיה. ואם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. יהיה לך טוב בעולם הזה, קדוש ברוך הוא ייתן לך. משאלות לבך, מזל, הצלחה, ישועות, נחמות, כל מה שאתה תרצה, דף נון מסכת ברכות, תרחב פיך ועמלהו. הכל אתה תקבל אם אתה תלמד תורה, כי התורה הזאת יש בה הכל. כל מי
מי שלומד תורה נכסיו מצליחים, כל מי שלומד תורה זוכה לסיווג הגון, כל מי שלומד תורה זוכה לבריאות איתנה, אורך ימים בימינה ובשמאלה, אושר וכבוד, הכל. אבל אוי ואבוי לבריאות מעלבונה של תורה, אם אתה לא תלמד תורה, אז אתה תראה איזה צרות יבואו עליך כל הברוטל מדברי תורה, אומרת הגמרא ברכות דף ה עמוד א', באים עליו יסורים מכוערים ואוכרים אותו. עצם זה שהוא בטל מדברי תורה, באים עליו יסורים מכוערים. יש יסורים שהם לא מכוערים? כן, יש יסורים לא מכוערים. יש יסורים שאני יודע יצא לו פצעים מתחת לחולצה. זה לא יסורים מכוערים. אבל יש יסורים שיצא לו פצעים על הפנים. זה יסורים מכוערים. וחז"ל נקפו בכל הכוח שלהם. כל מי שלא עוסק בתורה, אוי להם לבריאות מעלבונה של תורה, באים עליו יסורים מכוערים ואוכרים אותו. יש יסורים שאני יודע מה, פנצ'ר בגלגל, נו. ויש יסורים, פיצוץ של הדוד בבית, כל הבית יתמלא מים. זה יסורים מכוערים. אז אף אחד לא רוצה את הדברים האלה. אנחנו רוצים נחת ושלווה וישועות ונחמות וחתנים טובים, קלות טובות, פרנסה ושפע, אריכות ימים, בריאות הנפש, בריאות הגוף. כמו שחזל אומרים, בדף נון ברכות, תרחף פיך ועמלם, אני אתן לך כל מה שאתה רוצה. אבל בוא תראה לי מה אתה עושה. אז יש אחד אומר לי, תראה, איש חסד, האום, תורם בלי סוף, ההוא עושה. הכל יפה. אבל חז"ל אומרים, דף ת' מסכת מועד קטן, יותר גדול מכל המצוות כולם, זה תלמוד תורה. יותר גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות, רבי מנחם, יותר מהצלת נפשות. איזה גמרא? מגילה, איזה דף י"ד. גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות, שנאמר, ורצוי לרוב אחיו. מה זה לרוב אחיו? היה צריך להגיד ורצוי לכל אחיו. צדיק נשגב כמו מרדכי היהודי, היו לו מתנגדים? היה למרדכי היהודי מתנגדים? כאלה שלא רצו לשמוע אותו? מה זה לרוב? כל אחיו, כולם אוהבים את מרדכי. אומרים חז"ל, לא כולם אהבו את מרדכי. מה? למרדכי יהודי היה מתנגדים? כן, היה למרדכי מתנגדים. ומי היו המתנגדים שלו? לא איזה שמאלנים שעשו הפגנות בכיכר של שושן הבירה. בושה, בושה, בושה. לא, זה לא היו מתנגדים כאלה. זה היו החרדים שבחרדים היו המתנגדים של מרדכי היהודי. מי אלה? הסנהדרין בעצמם היו מתנגדים של מרדכי. מה? באו למרדכי ואמרו לו, סליחה, אתה טוען שאתה עושה מצווה בזה שאתה בוטל מתלמוד תורה והולך מציל את עם ישראל? על אותו פרסי ארור שאמר להשמיד, לאבד, להרוג את כל היהודים, נער וזקן, טף ונשים ביום אחד, ושלנם לבוס, אותו אתה רוצה להציל אותנו מהציפורניים שלו? שב תלמד תורה יותר טוב. ולכאורה זה טעימה עצומה. אמר להם, אבל אם אני אשב ללמד תורה, מי יציל את עם ישראל? אמרו לו, מה אתה דואג לעם ישראל? הוא יציל את עם ישראל. אפשר לכבשה אחת בודדה מול 70 זאבים? אם יש לה כבשה הזאת רועה, אפשר שהיא תנצח. שנאמר, אם השם רועי, לא אחסר. השם ידאג, אתה תשב תלמד תורה. אומרת הגמרא שמרדכי לא קיבל מהם, והלך לנסות להציל את עם ישראל, לבש בגדים ששלחה לו אסתר, קרא צום, עשה צעניות, תקע בשופרות, ואיפה היו הסנהדרין? ישבו למות תורה בבית המדרש. מה? אבל רוצים להרוג אתכם עוד שנה אחת עם מחשימו יפיל פור, אז תקרא לזה חג הפור. לא, יטיל פורים, שתי פור. פור אחד איזה חודש, פור שני איזה יום בחודש. יצא לא זין בחודש אדר. אמר, או, מת מושיען של ישראל. והוא לא ידע שגם נולד מושיען של ישראל, משה רבנו. אז אתה רואה, קראו לזה חג הפורים, על שם שתי הפורים האלה. זרק שתי גורלות, ככה יצא. איפה היו הסנהדרין? למדו תורה. אבל עוד שנה את כולם רוצחים. עושים השריפות, גזים, אושוויץ הולך להיות בשושן הבירה. מה אתם עושים? והם ישבו ולמדו. אמרו, הקדוש ברוך הוא לא יהרוג אותנו, אל תדאגו. מה קרה? הוא ידאג לנו, הוא ישמור עלינו. אבל מרדכי לא קיבל מהם, והלך ועשה תעניות ושופרות וצומות, וחז"ל אומרים, פרשו ממנו הסנהדרין. אמרו, זה לא מתמיד. מי שבטל בן עזאי בטלו השקדנים, דף ממתת מסכת קידושים, זה לא שקדן. שקדן זה מישהו שלומד. תגידו לי, לאן הוא הלך? לאן הוא הלך? לממילה? לאן הוא הלך? ליפו? לחפש איזה סלים? לכבוד חול המועד? לאן הוא הלך? הלך להציל את עם ישראל, וחז"ל אומרים, רצוי לרוב אחיו. לומר לך שגדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. ואם חז"ל לא ביקרו את אותם סנהדרין, ואמרו, ולא היא, הוא צדק, הם לא אמרו את זה. הם אמרו, כתבו את זה במגילה לרוב אחיו, לומר שהם צדקו בסברה, ולא הוא צדק בסברה. תבינו איזה מוח עקום יש לנו.
אם מישהו יבוא וישאל אותנו מה יותר גדול, להציל נפש אחת מישראל או ללמוד תורה, שב תלמד תורה. אלא אם כן, אין מי שיציל. כל מצווה שאפשר לעשותה על ידי אחרים, אתה מבטל תורה ועושה אותה. אבל מצווה שאי אפשר לעשותה על ידי אחרים, אתה תשב תלמד תורה, מבוסס על הגמרא בדף ט' במסכת מועד קטן. וממילא, אתה רואה שגדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות, גדול תלמוד תורה יותר מכיבוד אב ואם, שכל אותם שנים שבטל יעקב אבינו מדברי תורה, יעקב אבינו לא כיבד את אבא ואמא שלו כשהוא הלך ללמוד אצל שם ועבר, ויש מעלה גדולה לעזוב את הבית וללמוד תורה אצל אחרים, כמו שהבאתי ביום שלישי. בשיעור שלי את החתם סופר, שוט חתם סופר חושם משפט, זה חלק קייס סימן ט' שהוא כותב שאין לך מצווה יותר גדולה מאשר לעזוב את הבית וללמוד תורה בישיבה. לא ישיבה שקרובה לבית, עבר גולל למקום תורה, שם האדם גודל בתורה. הוא מצטער, הוא מתמקמק מהאוכל של הישיבה המזעזע, מהמיטות המסריחות, מהשירותים המסריחים. לא כיף לו בישיבה? ובכל זאת הוא שם, זה יגדל בתורה. רק ככה גודלים בתורה, בצער של הצער של התורה. על הארץ תישן, פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, על הארץ תישן, חיי צער תחיה. ואם אתה עושה כן, אז אשריך וטוב לך. מלא אשראי, אשראי, נגיד. אבל טוב לי? מה טוב לי? אוכל כזה? כל המבטל תורה מעוני, סופו לבטלה מאושר. כל המקיים תורה מעוני, סופו לקיימה מאושר. אז עצם זה שאתה עוסק בתורה ואתה מקיים את התורה מתוך עוני, מתוך צער, עוני לא חייב להיות בממון, יכול להיות עוני במוחין, יכול להיות עוני, לא סיפרו על הגאון החתם רבי משה שיק, היה תלמיד מהר"ם חתם סופר, המהר"ם שיק קראו אותו, והוא, המוח שלו לא היה קולט, כל הילדים היו משתתפים בסדר עיון, הוא לא היה מבין כלום. שנים היה יושב בישיבה עד שיום אחד פתח את הארון קודש ובחת הנשמה שלו לפני הקדוש ברוך הוא, ומאז נעסק המעיין המתגבר. למה? כי הוא עסק בתורה מעוני של יישוב הדעת, של הבנה, של זיכרון, סופו לקיימה מאושר. השם יביא לו הצלחה, ברכה, תלמידים, ירחיב גבולו עם ספרים, עם שיעורי תורה, כי כל מי שמצטמצם עובר התמקמקות. ככה זה עובד בכל חלקי החיים, לא רק בתורה. אבל מי שרוצה, אני מביא לכם היום את הפורמולה איך גודלים בתורה. מביא לכם היום את הנוסחה איך זה עובד. זרע לפני שמנביט מרכיב מסריח באדמה. ככה זה עובד. אתה רוצה לבנות גוף עם שרירים? אתה חייב להרים משקולות ולהתמקמק ולסבול את הכאב. אף אחד לא מרים משקולות וכיף לו. אוכל גלידה ביד שמאל וביד ימין מרים משקולות. זה לא עובד כך. אתה צריך להיכנס למשטר של דיאטה. אתה צריך לעבוד קשה עם המשקולות. צריך לאכול הרבה חלבונים. לעבוד קשה עד שמשהו זז. הוא עדין בכל חלקי החיים. גם כשאדם לומד תורה, אם אתה לא תתמקמק בהתחלה בשנים הראשונות שלך, אתה לא תגדל. אתה לא תגדל. ואז אתה תשאל את עצמך, למה אני לא גודל? אני כבר 20 שנה לומד תורה, איך יכול להיות שאני תקוע על אותה מדרגה? למה? כי לא התמקמקת עדיין. יש לנו יותר גדול מחכם עובדיה? אתם יודעים איזה עוני מחפיר הוא היה, הוא היה חי איתו? עוני של העוני. עכשיו, אז לפני, אני יודע מה, 100 שנה, זה לא היה כזה גוואלדי הגדן, כולם היו עניים. היה עשירים? עשירים ברחביה, תמיד היה. אבל חוץ מזה, אין עשירים. גם רחביה לא היה, מי שיודע מה היה שם, איפה שהיה ממילה שם, גם היה עניים. אחרי זה פינו אותם והביאו את המקום הזה לסוסייטי ואת כל האחרים העיפו למקומות אחרים. אבל אנשים היה עוני, אבל הוא היה עני, הוא גר ברחוב בעל שם טוב 10, איפה שהישיבה שאני לומד שמה, ושם אנשים היו תולים לו על הדש של הדלת את השאריות של הלחם שנשאר משבת. אתה יודע באיזה עוני מחפיר הוא היה? התמקמק לחלוטין. וככל שאתה מתמקמק לחלוטין יותר ויותר ושובר את עצמך, ככה אתה תצמח יותר גבוה לתורה. זה פעולת הצונמי. איך קורה צונמי בעולם? יש באדמה הרי, זה כדור הארץ. יש כאלה שרצו היום להגיד שהארץ ישרה ושטוחה. לא יודע מה הם שחים בכלל, מה הם מדברים, איך הארץ יכולה להיות שטוחה, אני לא יודע. אבל הם אומרים הארץ שטוחה מרבנו יוסף חיים, קודם כל זוהר. זוהר ויקרא בדף יהוד, הזוהר כותב שהעולם כמו כדור, והזוהר כותב שלאלה חושך לאלה אור, וזה הרבה לפני שגלילאו גלילא גילה את אמריקה, והרבה לפני המלחמות של האנגלים,
ואנחנו רואים כמה התורה כותבת, לא רק התורה, איפה ראיתי את זה? עץ חיים שער העיגולים. על ההקדמה של עץ חיים, מי שלומד אוצרות, זה גם באוצרות חיים. כותב שהעולם זה כדורים, אז כמובן שהעולם הוא עגול. ספקולציות שהעולם ישר, ומספרים לכם סיפורים. אז רציתי לעשות על זה שיעור פעם, אבל זה נראה לי נושא כל כך מגוחך, ממש ביטול בית המדרש. אם חז"ל אומרים ברבותינו המקובלים שהעולם עגול, אז העולם עגול ושם זה נגמר. והוא כותב שמה שבתוך העולם זה כמו גדילי בצלים, ובתוך העולם יש כל מיני יצורים, כמו שמוכח מהתוספות. מסכת מנחות בדף למד זין עמוד א' בתוספות למטה, כותבים שיש יצורים בתוך העולם עם שלמה המלך שהוציא שמה איש עם שתי ראשים, וגם כל מדורי גיהנם נמצא בתוך האדמה הזאת, מדורי גיהנם. וכמו שערכתי בספר שלי מעשה מרכבה על מדורי גיהנם, מרכבה י"ז-ח', ושם הערכתי הרבה בכל המדורים שנמצאים בתוך האדמה, ומה יש בכל מדור ומה נידונים בכל מדור, אבל הכל בתוך הארץ הגשמית הזאת. נו, אז הכל נמצא כאן בעולם הזה. אז עכשיו, יש לך בתוך הכדור יש לך כמו לוחות כאלה שזזות. למה? כי כדור הארץ נוסע במהירות של 1,700 קילומטר לשעה. 1,700 קילומטר לשעה זה הכדור זז. עכשיו, תוך כדי האנרגיה הזאת, תוך כדי הדינמיקה הזאת, יש לך לוחות בתוך האדמה שזזים. בגלל שהכדור זז 1,700 קילומטר לשעה, יש לוחות זזים. אם איזשהו לוח, מאיזה סיבה שתהי, עצר, והלוח הקודם בא במהירות שלו, הוא מתנגש. כששתי הלוחות באדמה מתנגשים, זה מה שיוצר את הרעידת אדמה. עכשיו, כשיש לך התנגשות כזאת מתחת לאוקיינוס, זה מה שיוצר צונמי. כי יש רעידת אדמה בתוך מעבה האדמה בפנים, ואז כל המים הולכים אחורה. וכשהם הולכים אחורה, קילומטרים של שטחים מתגלים מהחוף. ומה שקורה, שאחרי שהם הלכו אחורה, מה קורה מיד אחרי? כל המים האלה צריכים לבוא קדימה. ואז זה בדיוק כמו עם אמבטיה, לקחת את כל המים לצד אחד, ואז המים באים ומכסים את החוף. ככה זה היה, לא מזמן היה את הצונמי, מי שזוכר לפני כמה שנים, ככה זה עובד. אותו הדבר בדיוק זה ברוחניות. אותו הדבר זה ברוחניות. ככל שלקחת את המים יותר, ייבשת את עצמך יותר מהעולם הזה, אתה תהיה יותר גדול בתורה, ואתה תהיה צונמי יותר גדול. ככה זה עובד בדיוק. לכן, אדם צריך באמת לעסוק בתורה, יומם ולילה לא ישבוטו. למה? כדי שקודם כל שיהיה לו עולם הזה. אני לא מדבר על עולם הבא, ולכן חז"ל אומרים, איזה גמרא? סמך את עמוד ב' במסכת פסחים, חז"ל אומרים שמה, שהכל מודים בעצרת בעין הנמי לכם. עצרת זה חג השבועות. כולם מודים שבחג השבועות צריך שיהיה גם כן לכם. היינו, תהנה, תאכל. לא רק תלמד תורה בעצרת. עצרת זה חג שבועות. צריך גם לאכול ולישון ולשתות ולטייל ולשמוח. למה? כי התורה היא תורה מתוקה, היא גם בני עולם הזה. ואם אנחנו נאמר שבשבועות צריך רק שמה, בעולם הבא, אף אחד לא ייהנה מהעולם הזה, זה כאילו אנחנו אומרים שהשכר רק בעולם הבא, וזה שקר. שכר של התורה זה בעולם הזה גם, לא רק בעולם הבא. בעולם הבא זה הקרן, בעולם הזה זה פירות, כמו שאנחנו אומרים במשנה במסכת פאה, אלו המצוות שיש לנו קרן קיימת לעולם הבא, ומפירות בעולם הזה, ותלמוד תורה כנגד כולם. לכן מי שרוצה ישועות, באיזשהו סקשן שהוא רוצה, ושואל אותך במה להתחזק. אז אם הוא חילוני לגמרי, הדבר הראשון שהוא צריך להתחזק זה במאכלות אסורים. זה מילתא דפשיטא, זה זוהר פרשת פנחס רשמ"ט. דבר הראשון, מאכלות אסורים. פעם הייתי בתל אביב, נתתי שם דרשה. ואני נותן דרשה, וכולם לא מרוכזים בדרשה. אתה רואה את העיניים שלהם, אתה רואה עם הפלאפונים שלהם, אתה רואה הם יוצאים, הולכים, באים. לא הצלחתי לתפוס את הריכוז שלהם. עכשיו, אני בדרך כלל לא מתאים, אני בדרך כלל לא בא לתת דרשות לאנשים שהם מאוד רחוקים מתורה ומצוות, כי זה לא הסגנון של הדרשות שלי. יש רבנים שהם יודעים לחזק חילונים, וזה מצוין, והם עושים עבודת קודש, אבל זה לא הסגנון של הדרשות שלי. אני יותר לאלה שכבר נכנסו לדת, ורוצים חיזוק שהם כבר נמצאים בפנים. אבל לאלה שהם רוצים חיזוק ממש בהתחלה, אם האלוהים קיים או לא, ואם היה דינוזאורים, ואם הארץ ישרה, וכל מיני כאלה חקירות, ואיפה היה האלוהים בשואה, ואיפה ומי מוכיח, וכמה צדיקים נכנסו חיים לגן עדן. אז כל השאלות האלה זה לא מתאים כל כך לסגנון של השיעורים שלי. יש אנשים הרבה יותר מוכשרים ממני ועושים עבודת קודש. אבל שם אני לא ידעתי והזמינו אותי ממש לחילונים.
ולא הצלחתי לתפוס את הריכוז שלהם. והגם שהם כולם היו מקסימים, אבל פשוט לא עניינתי אותם. וניסיתי עוד הפעם. עכשיו, תוך כדי הדרשה, החלפתי אולי 5 דרשות. יש לי בראש דיסקים עם דרשות, אני שם פליי, דיסק מספר 1, נותן לדרשה להתנגן, וכלום לא מצליח. ואז אני רואה שזה לא תופס. התחלתי לספר להם איך חזרתי בתשובה. אני חושב שזה הדבר הכי, כאילו, הכי בסיסי שאולי יכול לעניין אותם. הייתי כמוהם חילוני והיום אני דתי. אז ניסיתי להסביר להם, לא תפס. ניסיתי להתחיל עם בדיחות ולספר, לא תפס. כל הדרשה, רק אחד מכל ה-20-30 איש שהיו שם, כולם צעירים, רק אחד היה ככה. כל הדרשה, צחק מכל הבדיחות, נהנה מכל המשלים, נהנה מכל הסיפורים, מכל המעשיות. ואחר כך גם עוד בסוף הדרשה הוא בא אליי, אומר לי, אתה יודע שהחלפת 5 פעמים דרשות פה בדרשה הזאת? אמרתי לו, אתה הזמנת אותי? הוא אומר לי, נכון, איך ידעת? אמרתי לו, כי רק אתה נהנית. אף אחד פה לא נהנה מהדרשה. הוא אומר לי, מה הבעיה? לא יודע, אני דווקא אוהב את הדרשות שלך. אני חשבתי שאתה תחזק את החברים שלי לקראת אלול. אמרתי לו, אבל החברים שלך, אף אחד לא נהנה פה משום דבר שאמרתי. ואיך שנגמרה הדרשה, אני אומר לכם, יצאתי כולי מזיע, מזיע, כולי מים. כמה ניסיתי את כל הכוחות שלי. כלום לא תפס, כלום לא תפס. שום דבר, את כל הפעלולים, מדבר מהר, בדיחו, כלום לא תפס. רק על הבחור הזה שהזמין. אמרתי לו, תגיד לי את האמת, כל אלה חברים שלך? אומר לי, כן, אתה מכיר את כולם? אמר לי, אני מכיר את כולם מגיל 0. אנחנו כולנו חיינו יחד בתל אביב, גדלנו פה, למדנו פה. אמרתי לו, תגיד את האמת, נכון, אף אחד פה לא שומר כשרות? הוא אומר לי, איך אתה יודע? אמרתי לו, רק אתה שומר כשרות. הוא אומר לי, נכון, אבל איך אתה יודע? אמרתי לו, כי אף אחד לא, שום מילה שדיברתי לא נכנס להם באוזן. איך זה ייכנס? הרי אם יש לאדם מאכלות אסורים, יש לו כמו חוצץ על האוזניים, הוא לא יכול לשמוע דברי תורה. לא מסוגל לשמוע דברי תורה. איך אומרים חז"ל בברכות דף ג'? אין אומרים בפני המת, אלא דבריו של מת. מי זה מת? זה בפשט, אם חס ושלום בן אדם הוא מת, ואנחנו נמצאים בתוך השתי מטר, 400 שלו, אסור לנו לדבר על פוליטיקה. אז פוליטיקה בכלל אף פעם אסור לדבר. אבל אסור לנו לדבר על שטויות של העולם הזה. לפני המת, מה אתה צריך לדבר? דברים שקשורים למת, זה כבוד של המת. אתה רוצה לדבר על פוליטיקה, על מחירים של הבתים, על עגבניות? צבע חוץ תדבר. לא ליד המת, לא כבוד. מחרף אותו. חז"ל אומרים, בדף י"ח מסכת ברכות, רשעים בחייהם קרויים מתים. אז עכשיו הרמז יצא טוב. אין אומרים בפני מת, אחד שהוא רשע, שאין לו נשמה בפנים, אלא דבריו של מת. מה אתה יכול לדבר איתו דברי אלוהים חיים? אתה תדבר איתו על תורה? הוא לא מסוגל לשמוע דברי תורה. לא נכנס לאוזן בכלל דברי תורה. מה דבר איתו? על פוליטיקה, על הפגנות, על בגץ, על שטויות, על העולם הזה, זה מכניס לו את האוזן. זה מה שמדריב אותו. אבל דברי תורה לא מעניין אותם בכלל. וככל שבן אדם הוא בלבל שאתה צריך יותר נושאים מרתקים לעניין אותו, לדוגמה, גלגולים, גיהינום, עין הרע, בינה מלאכותית, בשר מתורבת, הפריה מלאכותית, אם פונדקאית, דינוזאורים, כל מיני נושאים פיקנטיים, שזה מה שתופס אותו, אז תדע שהוא ברמה הרבה יותר נמוכה ברוחניות. וככל שהוא עולה ברמה, אתה צריך נושאים הרבה פחות פיקנטיים. מוקצה בשבת. את מי זה מעניין בכלל? מוקצה בשבת. אני יודע מה, שרחות לשיטת הרמב״ם בבהמה גסה, סתם דוגמה. ככל שאתה ברמה יותר גבוהה, אתה צריך פחות גירויים, כי אתה כבר הרבה יותר מיושב בדעתך. כל אחד פה יבדוק את עצמו, כל אחד יבדוק את עצמו. ככל שאתה צריך דברים הרבה יותר פיקנטיים לתפוס אותך, אז המצב שלך אגום, חביבי, אגום. לפחות עוד באת לבית מדרש, גם בדרגה, זה גם מעלה. לפחות עצם זה שגם זה תופס אותך, גם משהו. אבל ככל שאתה הרבה יותר נמוך, אתה צריך נושאים הרבה יותר פיקנטיים לתפוס לך את האוזן. ככל שאתה הרבה יותר ברמה הרבה יותר טובה תורנית, אתה כבר לא צריך, אתה יכול לשבת ללמוד משנה ברורה. אתה יכול לשבת משנה ברורה, כי כבר התרוממת מהחומר. אתה כבר צריך משהו הרבה יותר מזוכח מאשר דברים כאלה. על כל פנים רבותיי, נחלקו רבותינו הפוסקים שאדם צריך באמת לעסוק בתורה, שלא יהיה אלבונה של תורה עליו. כמה אדם צריך לעסוק בתורה? דיברתי על זה בהזדמנויות אחרות. אני לא רוצה לחזור על דברים שכבר אמרתי, אבל כיוון שזה רק הקדמה למה שאני הכנתי, אז אני אהיה חייב להקדים את זה. אז ממילא
אדם צריך לעסוק בתורה, ואז ממילא אם הוא עוסק בתורה, זה יותר גדול מאשר הוא בונה בית כנסת, יותר גדול מאשר הוא תורם לישיבות, יותר גדול מאשר הוא עושה גמילות חסדים, יותר גדול מאשר הוא עושה כיבוד הורים, יותר גדול מאשר הוא מציל נפשות. תחשוב על מה אתה רוצה. מה הדברים הכי גדולים שאתה יכול לחשוב בעולם הזה? הכי גדול מהכל, חזל אומרים בדף ת' במסכת מועד קטן, תלמוד תורה. אבל אני תמיד אומר, יש תורה ויש תורה. וזה אדם צריך להכניס טוב לראש שלו. לא כל תלמוד תורה שווה. יש תלמוד תורה שאדם קורא לך כל היום חוק לישראל, או קורא לך כל היום זוהר, או גורס לך כל היום תהילים. והרבה פעמים אנשים רואים אותי ואומרים לי, זה הבחור הזה, כל יום מסיים את כל התהילים. זה מקסים, זה יפה. אבל אתה מבין שלא מדובר פה על מישהו עם ראש. כי אם היה לו קצת ראש, הוא היה יותר עוסק בלימוד הלכתי. או לפחות לימוד שיביא אותו לידי מעשה, או לפחות לימוד שיש בו יותר בשר וחשיבה עם שקלה וטריה. אז יש לימוד תורה ויש לימוד תורה. אבל אם אנחנו רוצים שיהיה לנו טוב, ואנחנו עכשיו לפני שהשליחים יוצאים, אנחנו עכשיו עומדים בימים שבין יום הכיפורים לשמיני עצרת, לראשן הרבה, אני זוכר שפעם אחת לפני איזה 20 שנה ישבתי מול הכותל המערבי ואמרתי לקדוש ברוך הוא שאני לא מסוגל עם הלחץ הזה של 10 ימי תשובה. לא אוהב את זה, לא אוהב את זה, מה אני אגיד לכם? אגב שהרבה פעמים אנשים חושבים שאני מדת הדין ומדבר על גיהנום, ומישהו פעם אמר לי, אתה הרב של גיהנום. אז אני לא חושב שאני הרב של גיהנום, אני הרב שמציל מגיהנום. אם כבר אתה רוצה להדביק לי כותרות, אבל לא הרב. ואני מדבר על מידת הדין, ואני מאוד חזק בשיעורים, אבל באמת, באמת, שכשלעצמי, לא יכול לסבול את הלחץ הזה של 10 ימי תשובה, ומפחידים אותך עם אימות, ואני לא אוהב את זה. ואתה יודע איזה פחד פחדים, ואומרים לך, במיוחד לפני הנעילה, גם ככה אתה בפחד מהיום הזה, אז הרב עוד עומד ועוד מלחיץ אותך. יש איזה שער בשמיים, עכשיו עומד להיסגר, תתאפס על עצמך אחרי זה, לך תפקה כל השנה, הווילי ווילי תמכור אותי, מה שאתה רוצה תעשה, רק תציל אותי. ואני מבין את זה, אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, אדם רוצה להציל את עצמו, את הילדים, את האישה, לתת, כל אחד רוצה למצוא ישועות, אני לא, אישית לא מסוגל לתפקד. I can't function under pressure. לא יכול לתפקד. ואז הלכתי לכותל המערבי, ואתה רואה את כל הילדים בישיבה, אתה יודע, וזה גם ישיבה של בעלי תשובה, אז כולם נכנסו לחרדות, והוא התחיל לעשות לך צומות כל השבוע, והוא התחיל לעשות לך תעניות דיבור כל השבוע, והוא התחיל לא לישון כל השבוע, תיקוני קרת חופשי, והוא עושה לך, ואתה נכנס לפניקות. אז הלכתי לכותל, וישבתי מול הכותל, אני זוכר ישבתי שם, ובכיתי לקדוש ברוך הוא, ואמרתי לו, אני לא יכול לתפקד, תרחם עליי. לא יודע מה אני אמור לעשות, אני לא יכול עם הלחץ הזה. ואז פתאום השם הבריק לי רעיון, תקשיבו טוב, משתף אתכם מחידוש שעלה לי בכותל המערבי לפני 20 שנה. והלכתי לכותל ואמרתי לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול עם 10 ימי תשובה האלה, זה מלחיץ אותי יותר מדי. ואז השם הבריק לי רעיון לספור, לא יודע מאיפה זה בא לי, לספור מיום אחרי כיפור עד היום שיוצאים הפתקים הושען הרבה. ספרתי בקלנדר, בלוח שנה, ויצא בדיוק 10 ימים. אתה מבין שיש לך 10 ימים של לחץ, אלה 10 ימי תשובה, כולל ראש השנה, כולל יום הכיפורים, יש שם לחץ אדיר, ויש לך עוד 10 ימים של נחת. איך אומרים בספרדית? טרנקילו, אלמנו. אז רגוע. ובתוך 10 ימים האלה שלא תגיד לא היה לי זמן לעסוק בתורה, כיוון שחזל אומרים שלא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל אלא כדי שישבו ויעסקו בתורה, ככה ראינו את זה בירושלמי, לא בבבלי. אין בבבלי. אז איפה זה נמצא? בירושלמי. מסכת שבת, פרק תתווה הלכה ג', רבי יעקב בר מלל, הוא בעל השמועה, מביא את זה המשנה ברורה סימן תף קוף למד, מביא את זה בית יוסף אורח חיים סימן רש פי חט, מביא את זה הבית חדש סימן רשמם ב' שוט יביע עומר חלק ב' סימן י' ח' שוט מרכבות ארגמן חלק ג' יורד דעה סימן כף ג' ושמה הרחתי בסוגיה הזאת. אז למה ניתנו שבתות וימים טובים? לעסוק בתורה, כי אקח מועד אני מישרים אשפוט. בוא נראה אם הם עוסקים בתורה בכל המועד. נתתי לכם 10 ימים של נחת, ובתוך 10 ימים האלה של נחת לא אומרים תחנון, אין וידוי, אין יגמידות, אין תיקון רחל, אין לכם שום לחץ, כולם שמחים, רגועים, שמחת בחגיך. בוא נראה איך אתה מתנהג ב10 ימים האלה.
אם בעשרה ימים האלה, שמתוכם שבעה זה חול המועד, שלא עובדים, רק מרן מביא שמה בסימן תף קופלמד, רק חמישה דברים הותרו בחול המועד. פועל עני שאין לו מה יוכל, צורכי הרבים וכו', תפתחו שמה. אבל אתה רואה מפה שיש לך עשרה ימים של שקט, של נחת. תאכל טוב, תשתה טוב, תירגע, בוא נראה אותך עכשיו. היה לך טענה, לא מסוגל under pressure, אני לא מסוגל תחת לחץ. עשרה ימים של לחץ. לחץ אתה לא מסוגל, אז בוא נראה אותך בנחת. בוא נראה אותך איך אתה משרת אותי כשאתה יש לך נחת. מה תגיד לפני שהפתקים יוצאים? לפני שהשליחים יוצאים? מה תענה עכשיו, אה? למה לא עסקת בתורה? מה תגיד? יותר מדי נחת. אה? יש כאלה שתמיד ימצאו לך תירוצים. לא משנה מה, למה לא עסקת בתורה? אשתי. אתה הולך לאשתו, למה את לא שולחת אותו לעסוק בתורה? אני שולחת אותו, הוא לא רוצה. אתה מבין שלפעמים אנשים מוציאים... רוצים את העצבים שלהם על האנשים שלהם, אומרים זה האישה, אישה אשר נתת עימדי, היא נתנה לי מן האצבע אוכל. על זה הקדוש ברוך הוא גירש אותו, על התשובה הזאת השם גירש אותו מגן עדן. על מה? אישים את אשתו. האישה אשר נתת עימדי, היא נתנה לי מן האצבע אוכל, סילק אותו מגן עדן. אתה מפיל סירחון שלך על אשתך? גם היא לא חסר לה, זרש. גם לה לא חסר. אבל אתה תפיל את זה על אשתך? אוי ואבוי עם אדם עכשיו, אל תחשוב שזרק את אדם הראשון מגן עדן. גן עדן יכול להיות בעולם הזה. אני תמיד אומר את זה בשיעורים, אני חושב זה מרגלה בפה שלי כל הזמן להגיד את זה בשיעורים. השם לא צריך להרוג אף אחד כדי לקחת אותו לגן עדן. הוא יכול להביא את גן עדן אליך. נחת, אישה טובה, שקט, ילדים טובים, חתנים טובים, גזרות טובות. אך, אבל הוא גם יכול לגרש אותך מגן עדן כמו שהוא גירש את אדם הראשון. ולמה הוא גירש את אדם הראשון? כי הוא לא עמד בחובות שלו. אמרו לו לעובדה ולשומרה, והוא לא עשה את זה, והפילה לשתו. היא אשמה. אני ממליץ גיהינם. היא אשמה. לך תטפל בה. אז הקדוש ברוך הוא הוציא אותו מגן עדן. אתה רוצה שהוא יוציא אותך מהגן עדן שאתה חי בו? ואדם אפילו לא יודע שהוא חי בגן עדן, כי הוא כל הזמן עסוק בלראות כמה לא טוב לו בחיים. אז אתה רוצה שהוא יוציא אותך מהגן עדן שלך? הרי באותה נשימה אני תמיד אומר שהשם לא צריך להרוג פה אף אחד כדי לקחת אותו לגיהינם, הוא יכול להביא את גיהינם אליך. אתה רוצה שיביא את גיהינם אליך? מספיק חמיך יעבור מולך? אה? מה תעשה? או לפעמים חמתך? שנאמר חמתו בערבו. פעם סיפרתי את זה, אבל זה משעשע, אני לא רואה בזה שום פסול לחזור על הבדיחה הזו, אבל זה באמת הלכה לפי הקבלה שמביא אותה, מביא אותה רב חסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי. סיפרתי את זה הרבה פעמים, שרבי אברהם אזולאי כותב שזו סגולה טובה שבשעת החופה אתה תדרך על הרגל של אשתך, אז ממילא אתה תהיה שולט עליה. איך אמר האבן עזרא? ראיתי שלושה גיבורים. הגיבור הכי גדול זה מי שמצליח לכבוש ערים, היינו כמו אלכסנדר מוקדון, להיות כובש מצבי צבאי, גנרל. זה גבורה גדולה. יותר גדולה ממנה, מי שמצליח לכבוש את אשתו תחתיו. שיודע למתק אותה, למתק אותה. אז כמה זה למתק אותה? קצת לקנות לה בגדים צבעוניים, לקנות לה צ'וקולד מרמלד, לקנות לה יהלומים, לקנות לה מה שהיא אוהבת. נמתק אותה, כמו רב, במסכת יבמות סמך ג' וגבורה יותר גדולה, מי שכובש יצרו תחתיו. זה הכי גדול, כי אתה צריך לכבוש את עצמך על פן, שמר, יזהר, לא להסתכל, לא לחשוב, לא לדבר, לא לראות. מי שיודע לכבוש את היצר הרע שלו, זה יותר גדול מהכל. נו, אז רבי אברהם אזולאי כותב שזה סגולה נפלאה לקחת את הרגל שלך ולשים את הרגל שלך על הרגל שלה מתחת לחופה. זה בדוק ומנוסה, הוא כותב, לעשות את זה, ואז אשתך נכנעת תחתיך כל ימי חייך. אדיר, אדיר הדבר הזה. וברוך השם למדתי את זה לפני שהתחתנתי. למדתי את זה לפני שהתחתנתי. אם זה עבד או לא עבד, לא עבד. אבל לא בגלל שהסגולה לא עובדת, אשתי מקסימה ועצומה. אם לא אשתי, שלי ושלכם שלה כמובן. אבל למה זה לא עבד? אני לא יודע אם עשיתי את הסגולה הזאת כמו שצריך. כי מיד אחרי החופה, כמובן קודם כל בחופה, באו אנשים, הגיעו, התחתנתי מניו יורק. אז באו אנשים לחופה, וכשהגיעו לשם האנשים, לסדר של הקידושים, עכשיו מה אני אמור לעשות? לעמוד לאנשים, להגיד, לקחת את הצ'קים, להגיד תודה שבאתם, מה באתם? מה לי, יש לי ראש לזה? אז מה עשיתי? הושבתי את אלה שבאו ליד הבופה, גם ככה עושים שם הקפות ראשונות, הקפות שניות, והיא נועם כנגד דוד, כנגד זה. אז למה כל האכילה גסה הזאת? הושבתי את כל מי שהיה שם התלמידים שלי, והתחלנו לעשות שיעור. בחופה שלי עשיתי שיעור על החופה.
והרמז לחתן, והכלה, ורמז להר סיני, והקליטו עד היום יש את השיעור הזה מהחופה שלי. ולאט לאט נכנסו עוד אנשים, ואמרו, למה לא אמרתם שיש שיעור תורה? היינו באים יותר מוקדם. ואז התחילו לשבת, והתמלא, ברוך השם, כל המקום, עד שכבר עמדתי, וכל האורחים ישבו, ואני נותן דרשה. ואז המנהל אירוע בא אליי באמצע הדרשה, אומר לי, תשמע, הכלה מחכה בחופה, הגיע הזמן. אז האנשים אמרו לו, צא מכאן ביטול תורה, תלך מכאן אתה. אמרתי להם, רבותיי, אני שמח שאתם נהנים, אבל אני צריך גם להתחתן היום, אתם יודעים. נמשיך את זה פעם אחרת. נו, אז גמרנו את הדרשה, גמרנו את הדרשה שם, ואז אני זוכר שצריך לדרוך לה על הרגל. שברתי את הכוס, תיזהר שלא תדרך לה חזק על הרגל כמו שאתה דורך על הכוס, שהיא צריכה עוד לרקוד, לא? כיצד מרקדי לפני הקלה, כתובות י' ז'. ואז הלכתי ודרכתי לה על הרגל. נגמר השבע ברכות, החופה, הגענו לדירה, ואז היה שם צלחות פלסטיק, זרקתי על הרצפה. אמרתי לה, תרימי. אמרה לי, מה? אמרתי לה, נפל, תרימי. רציתי לבדוק אם זה עובד, הסגולה, שהיא עושה כל מה שהוא אומר. אמרה לי, אתה בטוח? צריך רופא או משהו? אמרתי לה, לא, אישה, תרימי. אז היא אמרה, טוב, אם אתה רוצה, אני ארים. היא רימה, אמרתי לה, יש! אמרה לי, מה קרה? אמרתי לה, זהו, זה עובד. היא אמרה לי, מה קרה? אמרתי לה, אל תדברי. עושה לי, אמרה לי, מה קרה? אמרתי לה, רגע, אבל אמרתי, אל תדברי, אז איך יכול להיות שאת מדברת? הרי זה אמור לעבוד. אז הסברתי לה שרבי אברהם אזולאי כותב שאם דורך לה, אז הוא עושה מה שהוא אומר. וממילא רציתי לראות אם זה עובד. אז בהתחלה זה עבד, אבל דיברת, אז אני לא יודע אם זה כבר עובד. אז היא אמרה, לא דרכת לי בכלל על הרגל. אמרתי לה, מה לא? מה זאת אומרת לא? היא אומרת לי, לא דרכת לי על הרגל, יש לי סמלת סתכל, פאפי, מטר מכל צד. לא דרכת על הרגל, ויש לי סנדלים, והייתי מרגישה את הרגל שלך, ולא דרכת. אמרתי לה, בונה, דרכתי. היא עושה לי, לא דרכת. אמרתי לה, את בטוחה? עושה לי, כן. אמרתי לה, אני לא יודע, רגל של מישהו שם דרכתי. אז מישהו צריך לעשות שם את רצוני, אני לא יודע מי. אני תמיד אומר, אולי חמתי דרכתי על הרגל שלה, כי היא כל כך נחמדה, כל מה שאני מבקש היא עושה, לא כמו הבת, אבל כמו בדרך, אז ממילא זה אמור לעבוד. בכל מקרה, רבותיי, אז מה אנחנו לומדים מכאן? מה לומדים מכאן? שאדם שבאמת רוצה לעסוק בתורה, הדרך היחידה לגדול בתורה זה כמובן להיות כמו צונמי, לייבש את הזרע לפני שהוא נובט, להיות רעב, ואז הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אבל כמה צריך לעסוק בתורה? כמה? כמה אדם צריך לעמול על התורה יומם ולילה, והגיד תבוא יומם ולילה? דף למדי מסכת ברכות, חז"ל בעצמם מביאים את השאלה הזאת. כמה אדם צריך לעסוק בתורה? במצוות זה מאוד קל. מאוד קל, כמה אדם צריך להניח תפילין? פעם אחת ביום. ואלה שלא הולכים כל היום עם תפילין, זה לא חילול השם, אבל הגמרא אומרת שלאנשים גדולים זה כן חילול השם, יומא דף פי וו. אמריו, יחידה מחילול השם כגון אנה, דאזלינה 400 בלא תלית בלא תפילין. אלה גדולי ישראל, אלה שהשם מדקדק איתם, אלה אנשים גדולים. אנחנו מניחים תפילין פעם אחת ביום, יצאנו. כמה אדם צריך לנענע לולב? פעם אחת מהתורה, ואחר כך אומרת הגמרא סוכה דף מ"ב, התקין רבן יוחנן בן זכאי שיהיה לולב ניטל שבעה זכר למקדש. טוב, כמה זמן יושבים בסוכה מדאורייתא? בצפוקות תשבו, שבעת ימים. כמה פעמים צריך אדם לשמוע שופר מהתורה? פעם אחת. אחרי זה הסמיכו על זה שצריך לעשות עוד תקיעה מדרבנן, דף חפתת, מסכת ראש השנה, שרבן יוחנן בן זכאי עשה לנו יומיים ראש השנה, באמת היה מהתורה רק יום אחד. נו טוב. במצוות זה מאוד ברור, כמה צריך לקרוא קריאת שמע? פעמיים ביום, ואחרי זה הוסיפו רבנן עוד שתי קריאות שמע, בקורבנות ובקריאת שמע על המיטה. כמה אדם צריך לאכול כזית מצה? כמה צריך לאכול מצה? כזית, בעשבה, תוך כדי אכילת פרס. מצוות כולם אותו דבר. עשית את המצווה, ובשמיים נקי, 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 אף אחד לא יתבע אותך. קראת פעמיים קריאת שמע, יצא. הנחת תפילין פעם אחת, יצא. שבע ימים, יצאת, ישבת בסוכה, יצא, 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 יצא. מאוד קל לצאת במצוות. למה? כי ההגדרות ברורות. הכמות, הזמן, הצורה של המצווה, הכל מאוד קל, מאוד פשוט. אבל בתורה זה מאוד מסובך. כמה אני אמור לצאת ללמוד תורה ולצאת ידי חובה? כמה? שעה ביום? רבנן אחד יומה, חגיגה דפי. כמה? אז יש גמרא בדף למד א' מסכת שבת, הגמרא אומרת שמה שישאלו את הבן אדם שאלות של בית דין של מעלה.
הגמרא מביאה כמה מהשאלות. אני הוספתי עוד שאלות בספר שלי, מרכבות הגמול, מרכבה א', שם כתבתי את כל הסוגיה של הבית דין העליון. מי דן, איך דן, את מי רואים, כמה דיינים, אם מותר לך לדבר, אם אסור לך לדבר. הבאתי את כל הראיות מהרב יהודה פתאיה בספר של רוחות מספרות. את כל, זה לא וונדלך מעשיות, רבותיי. זה מה שהולך לקרות לכל אדם ואדם אחרי 120. והוא צריך לספק תשובות מול הבית דין של מעלה. למה לא עסקת בתורה? כמה היית צריך? בכלל, אתה לא יודע כמה אתה צריך לעסוק, אז איך תגיד אם יצאת או לא יצאת? בקריאת שמע הייתי צריך פעמיים ביום עשיתי, לשבת בסוכה שבע ימים עשיתי, לאכול כזה התמצא בתוך כדי אכילת פרס, אכלתי. כמה אתה צריך לעסוק בתורה? הבן ישחי כותב בשין צדיק ת' תורה לשמה, אומר שם הבן ישחי שהדין של גבר בשמיים יותר גרוע משל אישה. למה? שתי אבונות יש לאיש שהם חונקים אותו ביום הדין ואין לאישה. אחד זה זרע לבטלה, שבשביל זה יש לנו את השובבים, שמות ועירה בו, ושלח את רוב משפטים, לפעמים גם תרומת תצווה, לתקן את האבון של זרע לבטלה, שזה חמור ביותר האבון הזה, יותר מכל האבונות כולם, כותב מרן בשולחן ערוך אבן העזר סימן י' ג', יותר מכל האבונות כולם, זה הלשון שלו. באבן העזר סימן חב ג', בגמרא זה נידד אף י' ג', בשאר הכוונות, אף נ"ו, המקור זוהר, בלק, רש יוד א', תפתחו שוט מרכבות הרגמן, חלק א', סימן ז', וציטה בן איש חי, פרשת פיקודי אות יוד ג', ושם כל המקורות האלה אנחנו לומדים לפחות על הקריאת שמע שמתקן קצת, תעניות של רבנו הריבי בשער רוח הקודש ושער הייחודי מתקן קצת, ימי השובבים מתקן קצת, אבל אתה מבין שזה אבון קשה מאוד, מי שלא שומר את הברית מילה שלו, כל המזל שלו הולך, לכן ראשי תיבות מוציא זרע לבטלה, ראשי תיבות מזל, ילך לו המזל, נחס יהיה לו כל החיים שלו, כל החיים שלו יהיה לו נחס. עכשיו רבנו הריבי כותב לא רק הרווקים, גם הנשואים צריכים להיזהר. שישעו, שלא יפרשו בעבר חי, שלא יעשו יותר מדי געגועין לפני המצווה. כל מה שיוצא לבטלה, הכל חונק אותו ביום הדין. ואלה מלאכים בצורתו שיתבעו אותו, מלאכים שחורים, חייב לבטל אותם. הדרך היחידה לבטל אותם זה רק על ידי התעניות של רבנו הארי עם הפדיון, שזה אחר כך רבנו יוסף חיים הוסיף אותו. שוט רב פעלים, חלק ג' סימן למדעי באור החיים. שם הוא מעריך בזה, אני לא נכנס, זה לא הנושא שלנו היום. אם תרצו בימי השובבים נבוא בלי נדר, ואז נסביר לכם את כל הסוגיה ואיך מתקנים. אבל סוף סוף זה האבון הראשון, למה גברים יותר מסובכים בעולם הבא במשפט יותר מנשים. והאבון השני של גברים יש צערה יותר מנשים בעולם הבא, זה אבון ביטול תורה. לא תרפני עד בו לעיר אוקי. ככה דנו את הגדולים, כיוון שהוא דיבר תורה ובלה את הרוק שלו קצת יותר מדמי זמן. מה עשית? מבטל תורה? אם ידונו אותנו ככה, רחת עלינו. אבל באמת אותנו לא ידונו עד כדי כך. אבל אתה מבין שיש לך שתי אבונות, כותב הבן איש חי, של גברים יותר בעיות מנשים. לכן מברכים בתורה. מי שברך עבדנו אברהם צריך להגיד יעקב דוד עושים לה, הוא יברך את השם הטוב, משה בן. ואז הוא אומר לך רבקה, הוא לא אומר לך משה בן אמרם. הוא אומר לך משה בן, אני יודע מה, רבקה רציתם, מה? מי הכניס לעצמו את הברכה הזאת עכשיו, פטר? יופי, דחפת לעצמך ברכה חינם. משה יגאל בן רבקה, גזרות טובות, הנה, קיבלת על חשבון הבית. ואחיו, יאללה, הנה. ודודה, וחתנה, ונעציצה, ושכונתו, וכולם. רבותיי, למה מזכירים את שם האבא ולא שם האמא ולא שם האבא? כי האבא יש לו אבון של ביטול תורה וזרע לבטלה. אז אם אנחנו נזכיר את השם של האבא, יקטרגו על הברכה. לכן מזכירים את השם של האמא. זה הטעם העמוק למה מזכירים שם של אמא. כי אני עבדך בן עמתך. אתה לא אומר אני עבדך בן עבדך, אבל דוד המלך אבא שלו היה ישי. וישי היה צדיק שמת בעת יושל נחש. דף י"ז מסכת בבא בתרא, דף נ"ה מסכת שבת, הוא מת בעטיו של נחש, אם לא הנחש קדמונים מביא מיטה לעולם, ישי לא היה צריך למות. אבל אף על פי כן מזכירים שם של אמא, זה יותר גדול מאשר להזכיר שם של אבא. אז אתה רואה שעכשיו אדם מגיע לעולם הבא, ישאלו אותו כמה עסקת בתורה? עדיף להזכיר קודם כל שם של האבא, של האמא, כדי שלא יהיה כתרוג על הברכה. אבל עכשיו שאתה מגיע לעולם הבא, ישאלו אותך כמה עסקת בתורה, ואתה צריך לספק תשובה כמה בכלל הייתי חייב. בקריאת שמע, בסוכה, בלולב, בתפילין, אני יודע מה הייתי חייב, עשיתי מה שהייתי חייב. אבל בתורה כמה היית חייב? והשאלה הזאת כל אחד כאן צריך לשאול את עצמו כמה אני חייב כדי לספק את התשובות. ולכן, השאלה הזאת כבר הסתפקו חכמי הש"ס, התנאים, לא פחות ולא יותר, גדולי ישראל הסתפקו בתשובה, בשאלה הזאת. מי? איזה תנאים? או, מורנו ורבנו שליטה,
יחולד גמיר ובא אל אברהם אבא אשר נפשי אהבה ורובחי בשדי מלא אותו זה לא ברצינות? אה, בערך. הולדת לקראתו ברוך הבא. קודם כל אנחנו נקדם בברכה את מורנו ורבנו הרב הגדול מעוז ומגדול אהוב ליבנו, באמת אהוב ליבנו הרב בניהו שמואלי, השם יברך אותו ויאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. תאמינו לי, אני גר ליד הרב בבית שלי, ליד הישיבה של הרב. אני נכנס, לא מאמין מה הוא עושה שם. אתם לא תאמינו מה הוא עושה שם, איזה מהפכה. מהפכה, מהפכה, אין מקום לזוז. ילדים שלי כל יום באים להתפלל אצל הרב בניהו. אני אומר להם, בוא נלך נתפלל כאן יותר מהר. לא, רוצים את הרב בניהו. מה זה? כל הילדים, כל השכונה, כולם מגיעים לשם, מחוץ לירושלים מגיעים לשם. אין מקום לזוז בסוכה שלו, שתבינו. והוא השתבח שמו, באמת, שהקדוש ברוך הוא שלח אנשים כאלה בעולם. עושה לשם שמיים, ונותן כסף, ומחזיק תלמידי חכמים, ועושה כל כך הרבה פעילויות, הוא וכל הילדים שלו, שהשם ישמור אותם. אז מברך אותו מכל הלב. יש מצווה, רבותיי, אני אף פעם לא מדבר על כספים, ואף פעם אני לא מדבר על התרמות. יש מצווה לעזור לישיבה של הרב שליטה. שיתנו לו בעזרת השם כוח ותעצומות שיזכה להקביל פני משיח צדקנו. אז אני לא יכול לקחת את הזמן של הרב, והרב בעזרת השם יתאבר, ובעזרת השם, אני אמור לסיים ב-12, הנה הרב, עוד 10 דקות, אז כבר נקדים אותי, אני רק צריך לעזוב בלי נדר עוד 10 דקות. שיגזרות טובות וברכה והצלחה לכל הקהל. אני רק מדבר כמה דקות. למה אני רוצה לדבר? אני אגיד לכם, כל מה שאדם אומר על חברו זהו. זה אמת מה שאני אומר לכם, זה אמת. יהודי הזה ענף כזה גדול, הוא לא מלא תורה. התראו שאני נראה גדול או לא משהו, זה לא אומר. אבל הוא, באמת, תמיד חכם כזה גדול, שבקי בכל התורה. כל התורה אצלו. העיקר זה מי שבקי בתורה. העיקר זה מי שמתמיד בתורה, שלומד תורה. וגם, אני אומר, אין לי את המעשים האלה, אבל הוא, אם הוא אומר את זה על חבר, סימן שזה הוא בעצמו. הוא יש לו את כל המידות הטובות האלה. הוא יש בו, השם ישמרהו ויחייהו בידיעו. וזה היה הדבר נאה, והוא אמר את זה, כאן, אצל משפחת שמיים. שהם כל כך אוהבים את הבריאות, קרבים אותם לתורה, ועושים ומעשים כל רגע ורגע ורגע למען התורה הקדושה. כל מה שהם יכולים, ולכן זה העינוי נשמת הכי גדול של האבא. ולכן עכשיו, בסימן הגדול הזה, שעכשיו זה, אתם יודעים, שבעלוליו ומיניו, שהם רומזים לכל הקצוות בעם ישראל, אם זה האתרוג, שהוא גם תמידי חכמים, יש להם גם טעם וגם ריח, כמו הרב, ואם זה הלולב, שיש בו רק טעם, אבל אין בו ריח, זה למה? תמידי חכמים, ולא תמיד עוסקים במצוות. ואם זה הדת שיש בו ריח, אבל אין בו טעם, ואם זה ערבה שאין בה לא זה ולא זה, אבל כולם מוקדים אותם ביחד. וכולם ביחד, באחדות אחת בסוכה. כשכולנו ביחד, הקדוש ברוך הוא אוהב את זה מאוד, עובדה. שכמה הקדוש ברוך הוא מחבב את הערבה. בסוף, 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 מה הקדוש ברוך הוא אומר? תביאו לי ערבות ותעשו לי בזה הושענות. עיקר הושענה תהיה בערבה. הבטת הערבה, עיקר הדבר הגדול זה בערבה. למה? אפילו רק תסתכל, אתה לא יכול לדעת, אדם פשוט. אתה לא יכול לדעת איזה זכויות יש לו, איזה נשמה הקדושה הזאת. מה יכול לצאת ממנו? כל אדם צריך שיהיה לפנינו באמת שהוא גדול, באמת הוא נשמה חשובה, אמיתי הוא טוב. היית עם הרב ככה מלמד עליי זכות, אני כל הזמן רוקד, זכיתי. אבל אני יודע, אני לא ניקח לו את הרב את הזמן, בגלל שאני גם ממהר.
אז לכן, ככה יש לי במה לתלות, אתה מבין? בטח. אז עכשיו הרבי ידבר, יש לו מילים קודם מכשיר לבן הלכת. יהיה רצון, יהיה רצון, מה שהרב רוצה. תודה. אז כבודו עם אחד. בשמחה. אז הרבה נחת במחילה מכל הקהל, הפסקתי לכם את התענוג באמצע. עשית לנו יותר בעזרת השם. ברכה והצלחה. לא לקום, לא לקום. להמשיך, להמשיך. כי חבל על הזמן. טוב, זכינו שהרב בניהו כיבד אותנו בברכה שלו, זה לא פשוט. באמת, הוא באמת אדם יקר, באמת מיוחד. יש הרבה מיוחדים, ברוך השם, אבל לא זכיתי להסתופף ולהתקרב. ראיתי באמת איך הוא מתנהג עם הבריות, באמת הוא אדם מיוחד. בכל מקרה, רבותיי, אז בואו נסכם. אנחנו רוצים לדעת כמה אדם צריך ללמוד כדי לצאת ידי חובה, ובאמת ההלכה היא, כשיש לו זמן, זה ההלכה, כשיש לאדם זמן, הוא צריך לעסוק בתורה. יש סיפור מדהים עם החזון איש, אני כל כך אוהב את הסיפור הזה, שהחזון איש הגיע לארץ ישראל, אז הוא רוצה לדעת, הוא רוצה לשבת ולעסוק בתורה בשקט. אני חושב שזה הגדולה של בן אדם, שהוא בורח מהרבנות, דף פייזיין, מסכת פסחים, מועילה לרבנות שמקברת את בעליה. מי רוצה תפקידים, מי צריך לרדוף אחרי זה, זה היום ונורא רבותיי, ואתה נהיה אויב וכל מיני שאתה אומר, עושים עליך כותרות בחדשות ויוצאים עליך בהפגנות, למה? תעסוק בתורה יותר גדול, החזון איש לא היה רב ראשי וגם הסטייפלר לא היה רבה של בני ברק, הוא היה רבה של כל העולם וגם החזון איש היה רב של כל העולם, והוא הדין לרב יוסף חיים מבגדד שלא תפס תפקיד רבני, והוא הדין להרבה רבנים שלא לקחו תפקידים, למה? כי רצו לעסוק בתורה, ברגע שאתה לוקח תפקידים, הרבה פעמים אתה מטרה. יש כאלה יחידי סגולה שזכו גם תפקידים וגם גדולה. אני לא אומר חלילה שכל מי שנמצא שם בצמרת הרבנית, חלילה, חלילה, שהוא לא לומד. אבל עצם זה שאתה יושב ולומד ועוסק בתורה מתוך יישוב הדעת, בלי שאתה חייב משהו, תקסים ממלכתיים ולבזבז את הזמן שלך, אז אין לך מעלה יותר גדולה מזאת. אז כמה אדם צריך לעסוק בתורה כשיש לו זמן? החזון איש עליו השלום פעם אחת כשהגיע לארץ ישראל, אז הוא היה בטוח שהוא יוכל לעסוק בתורה, הבקתה הקטנה שהייתה לו שמה בבני ברק, אבל הקדוש ברוך הוא היה לו מחשבות אחרות על החזון איש ועל הכתפיים שלו, הוא נחמסה הדור, כולם היו דופקים לו בדלת ושואלים אותו שאלות, בהלכה, בהגדה, בהשקפה, כל מיני סוגים של שאלות, ויום אחד החזון איש הוא זמן לדבר בהכנסת ספר תורה בבני ברק. עכשיו אף אחד לא הכיר איך הוא נראה, ידעו יש חזון איש, גאון עולם נמצא בבני ברק, אבל זה לא כמו היום, יש פוסטרים, טלפונים, תמונות, הוא גם לא לפש קפטן פרחוני ולא שטריימל ולא פרק. אתם יודעים מה זה פרק? ראשי תיבות פה רק אני קובע. זה פרק. אז יש כאלה, אני לא יודע איך מקבלים את זה, את הפרק הזה. כאילו מה, הולכים לחנות וקונים? זהו? אז מה, אני אלך? לא. הכי קטע שאני תמיד הולך לניו יורק, ואני רואה אנשים שפה בארץ הם הולכים לך עם חליפה רגילה, שם הם עם פרקים. מעניין, חשבתי על זה, אולי יש חנות של פרקים, השכרות פרקים בשדה תעופה. אולי, למה? כי גדיי מכבדותיי, לא ככה אומר רבי יוסי מסכת שבת. אז ברגע שתיים פרק, ופתאום הולך לך כל השבוע עם עניבה. פה אתה רואה שלוחלנד הולך לך, ושם הוא עם עניבה, עם פרק, וכולם קמים עם כובע המבורגר, וכל מיני כאלה. אתה רואה שם מכבדים, למה? כי האנשים, האדם יראה לעין. איך אמרו? יעלה לך זר ולא פיך. יעלה לך זר, תיזהר לא לשבח את עצמך. אבל אם אין זר שישבח אותך, תראה, זה הגאון הגדול נמצא פה, זה הגאון מעוז ומגדול, צנצן את המן, נת הנאמן, זרע ישישים, לוקח בקשישים. אם לא, יש מישהו שיעלל אותך, אתה תעלל את עצמך. איך? יעלה לך זר, ולא, אין זר, פיך. תפתח את הפה, דבר דברי תורה, כבר יכבדו אותך. אם אתה באמת יודע לדבר דברי תורה, אם אתה לא סתם עורך אותם, כי יש כאלה שרק מורחים, יודעים, אתה יכול להרגיש כבר בדרשה, בסגנון, בדיבור, בתוכן, אם יש מה למכור שהוא מוכר לך לוקשים. אתה מרגיש את זה לבד. נו, אז החזון איש בא אליו איזה מישהו, ושאל אותו כשהוא הלך לשולחן של המכובדים, אז הוא שאל אותו, איך קוראים לך? אפילו לא יודע אם הוא מדבר. והוא שואל אותו, רב, שואל את החזון איש, ביידיש, אילרנט, אתה יהודי שלומד? יש לך דף היומי אולי? בוא נה, אתה יודע מה זה? זה כמו שאתה שואל את הרב עובדיה עליו השלום, היית שואל אותו, תגיד לי, אתה לומד? יש לך איזה סדר? אתה לומד איזה משהו? שתמי הוא שואל, אתה חזון איש? אילרנט? יש לך איזה דף היומי, איזה הלכה היומי, דרך בייסבויס? אילרנט? והחזון איש ענה לו ביידיש, וניחוב ציינט לרניך. וניחוב ציינט לרניך ביידיש,
כשיש לי זמן אני לומד. אז כמה ענווה, אבל זה ההגדרה המדויקת ששמעתי ביודי, מאודי לגדר תלמוד תורה. כשיש לך זמן, תלמד. אוי ואבוי אם לא יהיה לך זמן. לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא ישאל אותך, משה, יוסי, משה ואחיו, אילרנט? אילרנט? אני מקווה שהקדוש ברוך הוא לא מדבר יידיש. אני מאוד מקווה. אתם יודעים כמה גפילטפי שהייתי צריך לאכול כדי ללמוד להגיד מניחוף ציינט להניח. וכמה גפילטפי. וסבא שלי לפני שנפטר, השביע אותי, מאיר, אתה לא נוגע בחומר הזה בכלל. אני לא יודע איך אפשר לאכול את זה בכלל. אין את זה לא טעם ולא צבע ולא, לא יודע. סיפרתי לכם פעם שהייתי בניו יורק, בברוקלין, אז מישהו הגיש לי על השולחן גפילטה פיש. עכשיו, אני אמרתי להם לפני, אני לא אוכל בשר ועופות, אני צמחוני, אוכל רק דגים. אז אמרו לי, אלבאי, נכין לך. מה נכין לך? הלכו, פתחו צנצנת של גפילטה פיש משנת תות הנחמון מלך מצרים. פתחו את זה, היה צליל כזה. הרחתי ניחוחות של ים סוף, כמעט אמרתי שירת הים. עכשיו היא שמה לי את הגפילטה פיש עם הג'לי הרועד. עכשיו אני לא יכול לגעת בזה, ריבון העולמים, אני לא יכול לגעת בזה, חכמה על כל מעשיו. אמרתי, אני מקבל על עצמי, חילקתי את הקציצה הזאת לארבע רבעים, ואמרתי, הרי אני מקבל על עצמי ארבע מיטות בדין, סקילה, סרט מה, הרג וחנק. עכשיו אכלתי את זה בלי לגשו באף, וישר שתיתי קוקה קולה להעביר את רוע הגזרה. אז בעלת הבית כל כך התרגשה, אתה אומר, אתה אוהב את הגפילטה פיש שלי, היא אומרת לי, שמה לי עוד שתי חתיכות. בין עולם הבא. לא משנה, כל אחד אוהב את זה, אני לא יודע איך אפשר לאכול את האום מהצנצנת. באמת, יש כאלה עושים את זה טעים, בבית, טרי, אבל הדג שהם עושים את זה, זה מקרפיון, וקרפיון אל תיגעו בחיים שלכם, כי זה דגי בריכה מסריחים, ומאוד לא בריא בכלל לאכול את זה, והם תוכנים את זה עם הקצקצים, עם הכל. אוכלים את זה הכל. אצלנו, אתה יודע מה זה דג של מרוקאים? ראית פעם דג מרוקאים? אתה פותח את הסיר, את החתיכת סלומון, ככה אובי, עם הכושברה, עם השום, אתה רק מריח את זה, כל הנזלת יוצאת לך בחזרה. זה עונג שבת. בכל מקרה רבותיי, באמת השאלה היא לרנט, הקדוש ברוך הוא שאל אותך, אתה לומד? אתה צריך להגיד לו וניחוף ציינט לרניך, כשיש לי זמן אני לומד, מתי שיש לי זמן אני לומד. וכך כותב הגאון רבי אלחנן וסרמן בקובץ שערות מסכת שבת אות י"ט חלק ב', וככה כותב רב משה פיינשטיין בדיברות משה על מסכת קידושין דף פי ב', סוף דף, סוף קידושין, יש שם ייעוץ מקצועי, מניח אני כל אומנות שבעולם ואין אני מלמד את בני אלא תורה שנאמר כי טוב שכרה מכל סחורה. ושם כותב רב משה פיינשטיין אותו דבר, כשיש לך זמן אתה צריך ללמוד. כך כותב האור שמח רב מאיר שמחה בהקדמה שלו לפרק ג' על תלמוד תורה של הרמב״ם. כל הגאונים האלה אמרו שבגדר תלמוד תורה כשיש לך זמן אתה צריך ללמוד. ורב מאיר שמחה מרחיב את היריעה והוא לא מביא את הגמרא, והיה לו להביא את הגמרא במסכת ברכות דף נ"ח. אתה יוצרם ואתה יודע יצרם. כל אחד ואחד יש לו פנים שונות, וכמו שפרצופיהם שונים דעותיהם שונים. לא כולנו יש לנו את אותו IQ, לא לכולנו יש את אותם מוחים. יש אחד שיש לו זיכרון טוב, יש אחד יש לו זיכרון גרוע. איך שהוא הולך הוא שוכח. היה לי איזה אחד בסוף הדרשה בתל אביב. בא לו, אומר לי, רב, אתה חושב שיש לך זיכרון? אתה יודע איזה זיכרון היה לי לפני שלקחתי סמים? אמרתי לו, מה? לקחת סמים? הוא אומר, וואלה, לקחתי סמים. אמרתי לו, לא הייתי מאמין עליך בחיים. איך אתה אומר את זה? הוא אומר, מה? אני היום תוך כדי דיבור, אני לא זוכר עם מה אני מדבר עם הבן אדם. אמרתי לו, מה אתה אומר? באמת? הוא אומר, על מה דיברנו? אתה רואה עליך למעשה, ישר המוח שלו יעבירה. יש כאלה, יש לו זיכרון משהו פלא. הייתי פעם בדימונה, נתתי דרשה, גמרתי את הדרשה, יצאתי מחוץ לבית המדרש. אז מישהו אומר לי, הרב, איך אתה עושה? פתאום הוא עושה ככה, פה איזה כלב. אמרתי לו, שמה ישראל, אל תשרוק, מה עשית רעה אחרת שאתה שורק, אל תשרוק. יש כל מיני, רבותיי, צריך הרבה סייעתא דשמיא, איך שאדם צריך לזכור. הגמרא אומרת בדאבב מסכת מגילה, לאוק מגרסא סייעתא דשמיא, צריך סייעתא דשמיא, ומוכח מהגמרא ברש"י. עבודה זרה, חטא עמוד א', רש"י למעלה, כותב צריך להתפלל, מעריך בכונן הדעת, הרש"י השלישי בצד ימין, והוא כותב מעריך בכונן הדעת, תבקש על זה. יש אדם, יש לו זיכרון טוב, יש אדם תעבן, מה שאתה מסביר לו, כלום. ויש אחד, סתירה הכי קלה בתוספות, דבר הכי דק בגמרא, ישר הוא מרגיש את זה. ישר הוא מרגיש את זה. ויש כמה אתה מסביר לו, אומרו דרו, עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, והבחור... אני אין לי פרופשיין, תשמע מושון, מה אתה רוצה לקחת שיעורי ערב?
מה, השם מרחם עליכם? בוא נה, אתה מכיר, השם מרחם עליך, תיקון, מה? יא, איך הגעת? לא, מה, אתה לוקח שיעורי ערב? לא קולט, לא קולט. כמה אתה מסביר? לא קולט. אני אומר לך, האנשים שלא למדו עד גיל 50, אתה לומד איתו ילקוט יוסף, הוא לא מצליח לתפוס ראש. לתפוס ראש. ילמד איתך מדעים, מתמטיקה, פיזיקה, ביוכימיה, דבר איתו תורה, לא נכנס. כלום, כלום. אתה מנסה להסביר לו, אתה יכול לחזור לי ההלכה הזאת? כן. בונה, מה הולך? אתה תחזור לי? כן. אין לי מי לדבר! אין, nobody home! Nobody home! למה? קליפה יותר מדי אהבה יש עליו. צריך תעניות, סיגופים, אכילות מאכלות קשרים עד שהוא לאט לאט ימעט את הקליפה מעליו. ככה זה עובד. ולכן רב מאיר שמחה כותב שלא יכול להיות בעולם שגדר תלמוד תורה לכולנו זה שווה. במצוות לכולנו זה שווה. כולנו חייבים בכזית מצה בליל הסדר. כולנו חייבים לישון שבעה ימים בסוכה. כולנו חייבים פעמיים ביום קריאת שמע. כולנו חייבים פעמיים בשנה שופר. כולנו חייבים. אבל בתלמוד תורה, תורה לא יכלה לתת גדר של זמן. למה? כי כולם פה שונים. לכל אחד ה-IQ אחר, כל אחד מוכין אחרים, לכל אחד יש זיכרון אחר, חריפות אחרת. ולכן רק אל דעות, בוחן, כליות, ולב, יעמיד כל אדם פה במשפט, אם הוא דבק בתורה במידה המלאה שיכול היה לעשות, כן? לפני, לפי כל אורחות חייו. יש אדם, יש לו אישה מקסימה. לך תלמד. לך תלמד. ויש אחד, וואלה, KGB, איפה אתה? שלוש, שלוש ורבע, רבע לארבע, ארבע ורבע, ארבע ועשרים, ארבע עשרים וחמש, לאן הלכת? בוא תקנה לי ככה, בוא תעשה לי ככה. אייה, זה חזל אומרים, אישה כזאת, אמריו, דף יוד, מסכת שבת, תבוא עליי כל רעה ולא אישה רעה. המאירי כותב לי שיש לו אישה רעה, התייאש מכל טובה שעתידה לבוא עליו. זה חזל אומרים בסנדרין דף קוף, אישה רעה צרעת לבעלה, מה תקנתו ירגרשנה מביתו והתרפא. אבל לפעמים האישה מותק, הבעל הוא הבעיה, הוא הצרעת, מה הוא יעשה, גרש את עצמו? הוא הצרעת, לפעמים האישה טובה, אישה מותק, אבל הבעל הוא הבעיה. איך אמרו שלוש המקומות הכי מסוכנים בעולם? אחד, הרי הימלאיה, שתיים, הרי האברסט, שלוש, הרי את מקודשת לי. אז גם זה מקום מסוכן, צריך להיזהר לדעת איך להנהיג אותה בנועם, בשמחה, שמאל דוחה, ימין מקרבת, סוטה דף מ"ז, לדעת איך לעשות את זה. יש אחד, יש לו, זה אישה, או שהיא עוזרת, או עזר, או כנגדו. יש אחד, יש לו ילדים טובים, יש אחד, יש לו ילדים רעים. אחד, אני הייתי פעם במונסי, אתם לא מאמינים, התארחתי בשבת אצל מישהו, 10 ילדים מלאכים, אתה יודע מה זה מלאכים? הוא מדבר איתם עם העיניים, עם העיניים, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. עושה לו גם. ויש פה, אתה שומע, בוא לכאן, איך לאבא שלך יבוא היום הסוף שלך. אבל אתה רואה, ואתה רואה עם העיניים הוא מדבר. תלו איזה ילדים קיבלת. יש אחד כל רגע מתקשרים מהתלמוד תורה, בוא עוד הפעם הוא שרף לגננת החצאית. בוא עוד הפעם הוא, יש אחד כל הזמן טלפונים. יש אחד יש לו פרנסה בשפע, בנחת, הוא יכול ללמוד תורה על מי מנוחות. יש אחד כל פעם מתקשרים מהבנק, עוד פעם חסר הצ'קים, עוד פעם אתה צריך לסגור את החודש. להתחיל את החודש הוא לא מצליח. אז תוך כל שכן לסגור. הכל תלוי בפרטים הטכניים שלו ובפרטים האינטלקטואליים שלו. זיכרון טוב, חריף, מבין, זוכר. כל זה, כל האלמנטים האלה ירקימו את החיוב שישאלו אותו כמה הוא היה צריך להביא. והשקלול זה 3 שעות ביום. השקלול 4 שעות. השקלול 12 שעות. כל אחד לפי כל המרכיבים, אז ידונו אותו לפי זה. אני אומר, זה גם תלוי כל אחד. איפה הרב הגיע? זה גם תלוי כל אחד בזמן של החיים שלו. כשאתה רווק, בטח יבקשו ממך יותר. כשאתה נשוי, אולי יבקשו ממך פחות. כל אחד זה תלוי בזמנים שלו. וגם זה תלוי בבריאות הנפש, בריאות הגוף. זה תלוי בכל כל כך הרבה אלמנטים שקשה מאוד לתת כאן כלל גורף ולהגיד לך כמה אדם צריך ללמוד תורה. אז כמה אדם צריך ללמוד תורה? כשיש לו זמן. אבל אוי ואבוי אם הוא יהיה טיפש להגיד לו היה לי זמן. ואם הוא יגיד לו היה לי זמן, יגיד לו הקדוש ברוך הוא, כן? לא היה לך זמן? שוב. מיכאל, ואז קוראים למלאך מיכאל, קצת אפקטים, ואז המלאך מיכאל מגיע, והוא אומר לו, תראה לו איפה הוא היה באלף, אני יודע מה, סתם, רנדמלי, לוקחים באופן אקראי, 1990, ינואר, 7 בערב, בואו נתחיל את הדין משם, טק, פתאום יוצא מסך ענק, ורואים אותו שם על הבננות, רוכב בטבריה, וואי,
לא היה לך זמן, אה? לא היה לך זמן. תעביר יום אחרי. רואים אותו בסנוקר, איך הוא מכוון. תעביר יום אחרי. רואים אותו בסנפלינג, רואים אותו שעתיים באינטרנט, רואים... ואוי ואבוי אם בן אדם יהיה טיפש להגיד לא היה לי זמן, כי אם הוא יגיד ויטען שלא היה לו זמן, אז מהשמיים כבר יראו לו כמה כן היה לו זמן. ברוך הבא, הרב. אז הערכנו די ויותר. וחיכינו לכבוד הרב שלי, את הרב בואי יושב פה לידינו, הרב יושב כאן, זהו סיימתי. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, שנזכה לעסוק בתורה, ביראת שמיים תורה. זהו מספיק, מה יש לשמוע אותי, כבודו בגדולים, כבודו בגדולים. ברכה שמברך אתכם, שתצליחו בעזרת השם בכל מילי דמיטב. אז יהי רצון שהשם יתברך יזכה אותנו לעסוק בתורה ובקדושה ולמלא את הזמן ביראת שמיים, וכל אשר נעשה נצליח ונאמר אמן. חזק וברוך לכבוד הרב, השם יברך אתכם. תודה רבה, תזכו למצוות. אמן, אמן, כל טוב. יהי רצון, יהי רצון, אמן. אמן, יהי רצון. תודה רבה הרב, תודה. להישאר לשיעור של כבוד הרב שליטה. סיימתם לעשות צדיק, רצון צדיק. כן, כן. ברוך השם, ברוך השם. ילדי תורה ויביא. לשבת, לשבת. אין דבר לזה.